עליה כמה מילים. כן, אז ביתה מאוכזבת בגלל שהיא יכולה לנצח, דרך אגב הבקיע שער שהגיעה לה, הגיעה להמון מצבים, והיא לא יודעה לנצל את החושה של באר שבע מהחצי השני. מצד שני, באר שבע לא צריכה להיות מאוכזבת, היא קיבלה עבור בדקה 90, כי היא יכולה לחזור הביתה גם עם בלי כלום. בסופו של דבר אני חושב שמחצית שנייה מצוינת של ביתה ירושלים גרמה לכך שביתה לפחות תחזור הביתה. 88 דקות מורטות עצבים עברו בין השער הזה של פדידה בדקה השנייה לבין השוויון של ביתר בדקה ה-90. אחר כך באו המורחקים בתווך שער של תמוז שנפסד שלא בצדק. אחת אחת בסיום. אני רוצה להגיד תודה רבה לאליאן ולדניאלה, תודה רבה לך עודד מכנס. אנחנו כאמור ממהרים לבלומפילד למשחק של הפועל תל אביב נגד נתניה. אחת אחת בטדי, שבוע טוב.